המקרה הזה שאנחנו עוסקים בו קרוב לליבי עד מאוד. אני מכיר אותו, שהוא תלמיד חוכם מופלוג, שקדן גדול בתוירו, מעמודי התובר של ארגוני חסד גדולים. אני מכיר אותו שנים רבות, ממש ידידי כנפשי, והיום לצערנו המצב שלו שהוא רתוק, כיסא גלגלים, והמשפחה, הזעקה הגדולה עד מאוד, עכשיו ברוך השם זכו להרז את הבן, והבן אפשר לומר שהוא כמו בבחינס יוסם בחי יואב, אין מי שידאג לו, האמא כל הזמן תרודה להתעסק עם האבא שלא יכולים לעזור. לכן אני מאוד מאוד מבקש מכל הלב לבוא לעזרתם, ואני בלי נדר אשתדל להתפלל על כל מי שיתרום סכום של 395, שזה כמיניין פרנוסה, שבמידו כנגד מידו יזכו כל אחד ואחד לפרנוסה טובה ברווח, משיהיה להם נחס מכל יצא חלוציהם, מתור בר יסגופו נאירו מעליו, שנזכה כולנו לישוע גדולה בקורב, וסייעתא דשמיא אמן ואמן.